ושבעה מתוך השמונה שהיו ברכב המשוריין נהרגו. זאת אומרת, חוץ מבן אדם אחד, אני מכולם נהרגו. שמתי לב שאמרת, תמנו לנו מערב. אתה מרגיש מחובר למה שקרה במלחמה, אפילו שלא נולדת אז? כן. ואתה מרגיש גם שיש לך איזו אחריות מיוחדת בגלל שקוראים לך אריאל, שם דוד שלך? כן, כי זה, אני נזכר בו בגלל השם שלי, וגם בלי קשר, אני חושב עליו הרבה. יפה. ויש לך גם כן איזשהו מסר לצופים שלנו? כדאי להם, לדעתי גם חשוב להילחם למען ישראל, וללמוד על המלחמה. לדעת על העבר. כן. וגם שיש שלום. כן, ואתה גם עשית איזשהו פרויקט שורשים, נכון? כן. ומה אתה למדת בפרויקט הזה? במהלך העבודה? למדתי הרבה על המשפחה שלי, גם לא עליו. עליו למדתי כשקראתי עליו. אבל תמיד כשמדברים על מלחמת יום כיפור, אתה בטח דבר ראשון חושב עליו. אוקיי. אז אולי יונתן תראה לנו איזה קטע מהעבודה? זה מאוד מרשים. תמונה או קטע? כן. העבודה שעשית? פה יש סבא מצדדה. כן, בואו נראה את זה למצלמה. הגיעו, זה בספינת מעפילים בדרך לארץ, בדרך, אבל קודם גירשו אותם, אחרי זה סיביר, ופה זה האונייה שהם עלו לארץ. שהם עלו לארץ. יש פה, אני רואה גם תעודת הצטיינות. זכית במסגרת תחרות שהייתה בבית התפוצות, נכון? כן. יפה. יש לך כבוד לך. וגם לך יש מסר שאתה רוצה לומר לצופים שלנו, נכון? כל מי שעושה עבודת שורשים, ש... יחקור לעומק וישאל את הסבים והסבתות, כי אחר כך שהם ימות אלוהים לשאול ומי שיספר. וכדאי לזכור ולשמור את הדברים. כן, גם אחר כך לילדים. נכון. אז נאמר לכם שהמלחמה הייתה לפני כמעט 40 שנה, אבל עדיין היא נוגעת בכל אחד מאיתנו, ונקווה שלא יהיו עוד מלחמות. אנחנו כמובן מודים לשניכם, נתן ואריאל. תשארו אותנו אבל. בסדר? דברים קטנים שאתה עשית, זה קל לבקש דברים כאילו גדולים, שאתה, כשקשה לך לבקש סליחה לבקש בגלל שאתה לא חושב של אשמתך, או זה, זה, זה דברים יותר קשה, כאילו. זה קל. קשה מאוד. זה קל. זה ככה ככה. לפעמים קשה לפעמים כאן, תלוי בחומרה של מה שעשיתי בין האדם הזה. באמת זה קשה לאללה, נראה לי. אבל את יודעת שמשהו חשוב, אז אתה עושה את זה. אני חושב שקשה לבקש סליחה בגלל שבני אדם קשה להודות במעשים הרעים שלהם. לי זה די קל, כן, בקש סליחה הרבה פעמים. צריך לקבוע היום של סליחות, כי ככה אנשים יתחו את זה עוד ועוד ועוד. זה שלא לבקש סליחה. אני יכול לומר לכם שלפעמים, לא משנה כמה זה קשה, אחרי שמבקשים את הסליחה, נהיה הרבה יותר קל. אז מומלץ. אתה מסכים איתי שי צ'אטקה? לחלוטין. אוקיי, כי אני רואה שכבר, כן, יש כבר... כן, הרעיון כבר הושלם, אני עוד צובע, אבל זה לא אמור להפריע לנו בשלב הזה. הקהל חטא כבר ראינו שיש פה, רק שמה שמיוחד בהקהל חטא, זה שמי שמכה על חטא זה האדם הזה לאדם שלידו. אדם אמור להקות על חטא על החזה של עצמו, להגיד אני חטאתי, אני עביתי, אני פשעתי, אבל הטבע האנושי הרבה פעמים גורם לנו שיש איזה פשע. כולם עושים ביחד פשלה, כל אחד יגיד, הוא אשם, הוא אשם, הוא אשם, וזה מונע מאיתנו את האפשרות לתקן. ורק דיברנו על מלחמת יום כיפור, בחנו אחר כך את הפשלה, אז ישר הדרג המדיני זורק את זה על הדרג הצבאי, הדרג הצבאי, כל אחד אומר השני אשם, הגנרל ההוא אשם, והגנרל הזה אומר שהגנרל ההוא אשם, וזה מונע את האפשרות גם לתקן. אם כל אחד מכה על חטא, על החזה של עצמו, אז הוא גם יודע אחר כך את מה הוא צריך לתקן. ובפעם הבאה, בסיבוב הבא, העסק מסתדר. אז יום כיפור צריך ללמד אותנו גם את זה. כשמכים על חטא, תקיע על החטאים שלך, לא על זה שלי. אני חושב שטובה למעט פה מקודם בתוכנית, שלא ולי יש הרבה מה לבקש סליחה, אבל אריאל כאן חטא בבוקר. ושהחיות שלא יבקשו ממנו. עכשיו אני צריך לבקש ממך סליחה ושאמרתי לך. נכון. העסק מסתדר. זה לא ייגמר. בסוף נעשה סוף. אוקיי. טוב. תודה רבה לך, שי. אחד מהסימנים המובהקים של הימים הנוראים, הימים שבין ראש השנה ליום כיפורים, הוא השופר. והשופר תוקעים בכל בוקר אחרי התפילה, וגם במהלך ראש השנה, ואפילו בסוף יום הכיפורים. בעניין הזה אנחנו אומרים שלום לחנדי גנץ, מה העניינים? שלום. אני מבין גם, בלי כל קשר לשופרות, שאתה קרוי על שם מישהו שגם נהרג במלחמת יום כיפור. כן, קוראים לי גם אבנר, על שם דודי שנהרג במלחמת יום כיפור. אוקיי. עכשיו בואו נעבור לעניין השופרות. מה זה השופר בדיוק? השופר, בשופר, השופר נקרא שופר כי
כי שופר זה מלשון שפרו מעשיכם, לשפר, להשתנות. וממה זה עשוי? השופר עשוי, בעצם שופר כשר, חייב להיות עשוי מקרן של כל חיה טהורה, חוץ מפרה. זה שופר מקרן של פרה, הוא לא כשר. למה? כי שתי סיבות, הסיבה הראשונה כי הפרה מזכירה לנו את חטא העגל, וגם השופר של הקרן של הפרה היא בעצם עשויה בצורה שהיא סתומה בפנים, ירד קרן של עין, אנחנו נוכל לראות שבעצם, הנה זו קרן של עין, אפשר לראות שהקרן עשויה בעצם משתי חתיכות, הקליפה שהיא הקרן עצמה, והגרת שזה התוך של השופר. שמוציאים אותו. מוציאים אותו על ידי חימום ב... אז כל קרן שאפשר לשלוק ממנה את חלק הפנימי, זה יכול להיות שופר כשר, בהנחה של חיה טהורה. ולמה בעצם תוקים בשופר? למה אנחנו תוקים בשופר? בשופר אנחנו תוקים, במיוחד ביום כיפור, התקיעה של יום כיפור, שהיא תקיעה אחת פשוטה וארוכה, היא מראה לנו שאנחנו בעצם צועקים מעומק הלב שלנו, וזה צעקה, זה לא צעקה של תפילה, של מילים, גם מישהו שבכלל לא מבין ולא שום דבר, ילד הכי קטן, או בן אדם שהוא לא יודע שום דבר, בור, הוא פשוט, הוא צועק צעקה פנימית מעומק הלב לריבונו של עולם. מכיר את זה גם כסל וצליל שמזכיר קצת קול של בכי, קול שמצמרר אותה? כן, השופר הוא גם כן, יש תקיעה, שברים, תרועה. השברים הם, והתרועה הם סוג של בכי מסוים. בוא נראה איך זה. יאללה, בוא. אני רוצה ללמוד, יש פה שופרות, אני רוצה לנסות לתקוע. אוקיי. בוא נלך על זה. יאללה. ומה לתקוע? תן לי שופר שאני אוכל לתקוע. תן לו משהו קל, הוא לא יצא לך לך. זה? כן. אוקיי. אני קיבלתי קטן. כן. מה עושים? אנחנו עושים את השופר בפה. המנהג הוא להחזיק דווקא את השופר בצד ימין של הפה. אוקיי. ואנחנו תוקעים, לא בדיוק מכניסים אוויר כמו משרוקית, בצורה כזו. כמו שמנפחים בלון. אוקיי, בוא ננסה. תנסו. בוא נסביר לנו, יש את החלק הראשון שזאת התקיעה. לא מצליח. יש את השברים, מה זה השברים? תשמיע לנו. זה השברים, ומה זה התרועה? זה כמו תינוק, שבהתחלה הוא בוכה. אוקיי, ואז הולך ומתגבר. כן. יפה, מה השופרות שיש כאן? בוא נסביר לנו. יש סוגים שונים? יש לנו פה כמה שופרים מעניינים. אנחנו נתחיל אולי עם השופר הזה הגדול, שופר מקרן של קודו, טילופה, הוא גם רואים גם לו יש גלד, הגלד הזה היה כמובן עד בפנים. תנסה להרים את זה, תראו שזה כובד החיים, מרימה קטנה. על הראש. על הראש, שתיים כאלה, כל היום. מה זה חדש? אז יש לו צליל שונה? אהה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 ה הרוך והצר, מה זה? שופר מקרן של ראה. כן. גם בבית המקדש היו תוקעים בקרן ישרה, אבל ראש השנה ביום כיפור נתקע בעייתי, הוא כשר, כי הוא של חיית נורא. הבעיה שלו שהוא ישר. שופר כפוף, שנכפוף את ליבנו לאבינו שבשמיים. אוקיי, בוא בכל זאת נשמע את הצליל שלו. לא מקצת זה חתופרה. זה נשמע כמו תרועה שמזעיקה אנשים למלחמה, ככה היו הרי פעם הם מגיעים בסכנה. נכון, וזה גם כן, כשאנחנו שומעים את התקיעה ביום כיפור, אנחנו מתעוררים כתוצאה מזה. מה השופר הכי יקר שיצא לך לנקוט? הנה, השופר של תובל. אז אני ידעתי מה השופר מאוד מאוד יקר, כן? וגם כן מאוד מאוד קל לתקוע בו. קל? ואני לא הצלחתי, לא היית צריך להגיד את זה, עכשיו אני מתפדח. לא הצלחתי. טוב, אז הנה, בוא תשמע. אוקיי, נו. יש לו... זה פשוט לא עבד שזה היה אצלי. וזה בעצם שופר שהוא טוב, בדרך כלל יקר. אז אתה, איך קוראים לזה, שנגיד למי שרוצה להתחיל, להתחיל בזה? כן. איך קוראים לזה? זה שופר מרוקאי. מרוקאי שהאשכנזים ימצאו. של איזה בעל חיים? איל. של איל. רוב השופרות כאן הם של איל. חנדי, תודה רבה לך. שתצליח בתקיעות, זו מלאכה לא פשוטה, אני יודע, בראש השנה ויום הכיפורים. תודה רבה. נכון? סיימנו? סיימנו להם, אמרנו תודה לכל האורחים, שי יוקר, תודה לך שי. תודה שי. הציור גם מקבל צבעים עכשיו. אני לוקח אותה הביתה. תודה לחנדי, תודה לילדים שלנו פה וגם לחזנים, המבוגר והצעיר. וכמו שנוהגים לאחל בימים אלה, אנחנו גם רוצים לאחל לכם שתהיה לכם שנה טובה. וגמר חתימה. גמר חתימה.
בשופר נחשבת לרגע סי ביהדות. בחודש אלול ובראש השנה, מצווה חשובה לא פחות היא לחשוף את הצעירים לחוויה המעשית של ייצור והכנת השופר. שימו לב, הקרן הזו של האנטילופה, תראו את ההבדל. אחרי העבודה, הקרן תהיה בצבע הזה. כרגע זה קרן לפני שיוף, לפני הברקה, ועדה...